להשקעה, איך מתחילים? הרבה מאיתנו שומעים על הרבה חברים ומשקיעים שעושים חיל בתחום, מצליחים להשקיע ולהרוויח מזה הרבה מאוד כסף, אבל השאלה הכי גדולה בדרך כלל היא איך אני מתחיל בכלל את כל הסמטוח הזאת שנקראת דירה להשקעה. זה מסובך, יש סוחרים, צריך להתמקח, כל מיני דברים שהם קצת יותר קשים לביצוע. אז היום אנחנו ממש ננסה ללמוד איך מתחילים, מהם כללי האצבע, כמו שאני רוצה כאן להנחיל לכם מהם כללי האצבע, שאותם אנחנו רוצים לעשות, בכדי להתחיל ולהשקיע בדירות. אז קודם כל קצת עליי, קוראים לי ישראל אס, עד 2009 הייתי כתב נדל"ן באתר ביזפורטל, עורך שוק ההון בכלכליסט, משקיע נדל"ן בעל ניסיון של 6 שנים, וכיום מלווה רוכשים בקניית דירה למגורים, מספק ייעוצי משכנתאות מ-2005. בנוסף אני מארגן קבוצות קנייה, מה שנקרא קבוצות קונים, קבוצות רוכשים בירושלים, וזהו, זה בגדול עליי. אז נתחיל בהרצאה. מפגש נעסוק כאמור ברכישת דירות להשקעה לשם השגת תשואה ולא בהשקעות אחרות בנדל"ן. במהלך הקורס, או הסדנה יותר נכון, אנחנו ניגע גם בהשקעות נדל"ן אחרות. העקרונות שנציג כאן באמת הם כללי אצבע שילכו לשמש אתכם ברכישת דירות להשקעה בכל מקום ולאו דווקא בישראל. אוקיי, אנחנו נתחיל מ9 הכללים הבסיסיים, 9 הכללים לבחירת דירות להשקעה. הכלל הראשון, מיקום בו הייתה עליית מחירים, אבל מתונה יותר מאשר עליית המחירים באזורים אחרים באותה מדינה ועיר. נשמע קצת מסובך, בואו נפשט את זה רגע. בסופו של דבר, מה שמעניין אותנו לבדוק זה שאנחנו לא רוצים להיכנס למקום שהייתה בו עליית מחירים גבוהה מדי. למה? מכיוון שעליית מחירים גבוהה מדי, בסבירות גבוהה תביא אותנו לירידה מהירה יותר. אני אתן רגע דוגמה. נאמר, אם אנחנו רוצים להשקיע בשכונת הקטמונים בירושלים, ובירושלים בשבע שנים האחרונות הייתה עליית מחירים של 70%. אם בשכונת הקטמונים הייתה עליית מחירים של 100% בשבע שנים הללו, אז אנחנו אומרים, רגע, בשכונת הקטמונים עליית המחירים הייתה הרבה יותר גבוהה מאשר עליית המחירים בכל ירושלים, ולכן אנחנו לא נרצה להשקיע שם. אבל אם בקטמונים עליית המחירים הייתה רק של 40%, בעוד שבירושלים בשבע השנים האחרונות עליית מחירים הייתה של 70%, אנחנו אומרים, יש כאן עוד מקום לעליית תשואה. זאת אומרת, הסיכוי שהתשואה תעלה, שעליית המחירים תמשיך, יותר גבוה מהסיכוי שעליית המחירים תרד בשכונת הקטמונים. זה לגבי הסעיף הזה. באופן עקרוני, אלה כללים טכניים מאוד, אבל אני אפרש כל אחד מהם. ניתן לבדוק, דרך אגב, איך אנחנו בודקים את הגרפים הללו בכלל? ניתן לבדוק בגרפים שבאתר נדל"ן, מאוד פשוט, אתר נדל"ן, אתר מאוד ידידותי, ששני חבר'ה בוגרי טכניון, ממש עוזר לכם. אתם לוחצים שם לדוגמה, אפילו תוך כדי חיפוש בגוגל, קטמונים, א' עד ו', או ח' עד ט', ירושלים, נדל"ן, ואוטומטית בלינק הראשון זה ינחה אתכם ללינק שבו יהיה לכם את הגרפים. אוקיי, 2. מיקום בו התשואה הממוצעת גבוהה מהתשואה הממוצעת שהייתה נקבל מרכישת נכס זהה באזור ביקוש. מה זה אומר? קודם כל נסביר מה זו תשואה. תשואה זוהי שכירות החודשית שאתם מקבלים מנכס, מדירה, כפול 12 חודשים חלקי מחיר הדירה. פשוט מאוד. כפול 100 כמובן. זוהי התשואה. יש אנשים שנוח להם לראות את זה בשברים מספריים, 0.04, בסופו של דבר זה שווה 4%. אז למה הכוונה כאן? מיקום בו התשואה הממוצעת גבוהה מהתשואה הממוצעת שהייתה לקבל רכישת נכס זה באזור ביקוש. קודם כל אזור ביקוש, אם אנחנו לוקחים את ישראל, אזורי ביקוש של ירושלים ותל אביב, שני אזורי ביקוש הכי חזקים, יש אזורי ביקוש נוספים, אבל כרגע נתמקד בהם. נכס באזור ירושלים תל אביב ניתן לרכוש בתשואה של בין, סתם דוגמה אם אנחנו מתמקדים בירושלים, תשואה של בין 3.5%, 3% אפילו באזורים מאוד יקרים, טלביה, רחביה, לבין 5% באזורים יותר זולים כמו גילו. זאת אומרת, מה שאנחנו אומרים, אנחנו רוצים לקבל תשואה,
אם לדוגמה תשואה יותר גבוהה מכך, תשואה יותר גבוהה מכך, כלומר נאמר 7%. סתם דוגמה, הולכים לערד, הולכים לקריית שמונה, אנחנו נמצא שם תשואה של 6-7%. אם אנחנו רואים שיש לנו הבדל של 2% או 3% בתשואה, אנחנו יודעים שהתשואה שם גבוהה יותר. עכשיו, ואנחנו נרצה ללכת לאזורים האלה. למה זה משנה לנו כל כך, החוק הזה של מיקום בו התשואה הממוצעת, התשואה הממוצעת גבוהה יותר מהתשואה הממוצעת שניתן לקבל באזור ביקוש? מסיבה מאוד מאוד פשוטה. בסופו של דבר, כשהמחירים עולים, התשואות יורדות. משקיעים מזהים וקומים בהם התשואות גבוהות. קודם כל הם הולכים לוואקומים היותר מוכרים, שזה מרכזי הערים. הם ילכו למרכז ירושלים, ילכו למרכז תל אביב, אחר כך הם יזוזו לפריפריות של ירושלים, לפריפריות של תל אביב, ואחר כך הם ראו שהם מיצו את התשואות שם. מה זה אומר מיצו את התשואות? הזיזו אותם מתשואה של 5%, מתשואה של 3%, ואז הם ילכו לפריפריות, לבאר שבע, לערד, לקריית שמונה, ואז התשואות יעלו שם. זאת אומרת, המשקיעים מזהים מקומות עם תשואות גבוהות, בהם הם רוצים להשקיע, ומגיעים אליהם. שוב פעם, תשואה מאוד פשוט, שכירות חודשית כפול 12 חודשים חלקי מחיר הדירה. אם למשל, אפילו כדי לפשט את זה יותר, את ההסבר האחרון לגבי למה משקיעים זזים לאזורים תשואה גבוהה, יכולים להסתכל על הדוגמה הבאה. תחשבו מקום מסוים בירושלים, שיש בו לדוגמה תשואה של 5%, נאמר גילו, כן? עכשיו תחשבו מה המחיר שכביכול הייתם משלמים על אותו נכס אם התשואה שלו הייתה 3%, תגלו שההפרש, או 2.5%, כדי לסבר את הראש יותר, תגלו שהנכס היה צריך להיות שווה פי 2. תעשו את זה בחשבון מאוד מאוד פשוט. איך עושים חישוב תשואה הפוך? זה גם קטע טכני מאוד. אתם אומרים, איך אנחנו נגלה כמה הנכס שווה אם התשואה שלו היא 2.5%? 3,000 שקלים שכירות חודשית, כפול 12 חודשים, חלקי 0.025. זה מה שהנכס שווה. וככה גם אתם יכולים לגלות כמה התשואה שווה אם מדובר על 5%. 3,000 שקלים, כפול 12 חודשים, חלקי 0.05. ככה אתם מגלים את הערכים של הנכסים. אז מה שקורה בסופו של דבר, משקיעים מזהים מקום עם תשואה גבוהה, באים אליו, מסתערים עליו בצורה של עדר הרבה פעמים, כמו שקורה עכשיו לדוגמה באמת בהרבה ערים מהפריפריה, שכונות מסוימות בבאר שבע, בקריית שמונה לדוגמה, בצפת, וקונים בתשואה נמוכה, נכסים עולים לתשואה גבוהה מאוד. אוקיי, אז זה לגבי הסיפור של התשואה. עכשיו אנחנו ניגע, אלה דברים מאוד מאוד טכניים, אז מי שיש לו שאלות ודברים לא ברורים, גם יכול לשלוח במייל, גם לרשום אחר כך טוקבקים מתחת למצגת, ואני אענה ויפרש. בגדול, שוב, תסתכלו על זה ככללי אצבע. אני כאן פירטתי והסברתי, אבל פשוט תסתכלו על זה ככללי אצבע, על הסיפור של התשואה. פשוט לכו, תראו שהתשואה הממוצעת בירושלים 3.5%, תחפשו תשואה שהיא לפחות 6%, זה הכל. יכולים גם לעשות את ההבדלים האלה לגבי מרכז עיר, מול הפריפריות של העיר. אפשר לשחק עם זה. אוקיי, 3. מיקום בו השכירות בסמך גבוהה. מה זה אומר? זה אומר שיש מסחר ער בדירות. כדי לבדוק זאת, יש לבדוק שכמות המחירות בחודשים האחרונים של סוג הדירה. סוג הדירה זה אומר דירה של 2 חדרים, או דירה של 3 חדרים, דירה של 4 חדרים. וסוג הדירה שאתם רוצים לרכוש גבוה מכמות המחירות של הדירות בשכונה בתקופה האחרונה. לא בתקופה הבאה למחיר, אז בואו זה יסבך אתכם יותר. פשוט לבדוק שהמסחר, הכמות של הדירות שנמכרה גבוהה יותר היום מאשר כמות הדירות שנמכרה בתקופה האחרונה. מה זה אומר תקופה? אם הבנו מה זה אומר סוג דירה, 2 חדרים, 3 חדרים, אנחנו רוצים לדעת מה זה התקופה האחרונה. התקופה האחרונה הרבה יותר קל מבחינה כלכלית לבדוק את זה בחודשים, זאת אומרת ברבעונים, סליחה. אנחנו בודקים את הרבעון האחרון, שזה אומר 3 החודשים האחרונים, לדוגמה ספטמבר עד דצמבר, מול ינואר עד מרץ. סתם דוגמה. וככה אנחנו יודעים.
של דבר אנחנו משווים את זה, נניח שראינו שבספטמבר עד דצמבר היו 26 מחירות של דירות באותה שכונה שבדקנו, מול 42 מחירות של דירות באותה שכונה שבדקנו כרגע, אז אנחנו יודעים שהמסחר ער, והמסחר אפילו, הכמות של המסחר הרבה יותר גבוהה ברבעון הנוכחי מאשר ברבעון הקודם. מאוד מאוד פשוט, זה מה שאנחנו צריכים לבדוק. הערה קטנה, אני חושב שאני אגע בה גם בהמשך לגבי סוג דירה. באיזה סוג דירה כדאי לנו להתמקד? הרי יש לנו דירות 2 חדרים, חדר אפילו לפעמים, 3, 4 ו5 חדרים. במדלן יש להם טבלה מאוד מאוד פשוטה שמסכמת באזור של כל שכונה. כתוב לכם מה הכמות המקסימלית של דירות שנמכרו מכל סוג. סליחה שהמצגת לפעמים נופלת, אני גם עכשיו כדי להעיר אותו. כמות, מה זאת אומרת? הם נכנסים למדלן, רואים בדף של השכונה בתקופה X, הוא נותן לכם בדרך כלל תקופה נתונה, נמכרו 200 ומשהו דירות. הוא מפרט לכם את הסוגים. כמה 4 חדרים, כמה 3 חדרים, כמה 2 חדרים. לכו על סוג הדירה שנמכר הכי הרבה. תראו בדרך כלל 111 דירות 3 חדרים מתוך 254 דירות בכלל. תראו שזה הסוג שנמכר הכי הרבה, ותדעו שזה סוג הדירה שבו יש להשקיע בשכונה הספציפית שבחרתם. אוקיי, זה הערה, ניגע בה תכף עוד פעם. אז זה לגבי שכירות, מאוד מאוד פשוט. אוקיי, מיקום בו יש ביקוש גבוה לשכירות. עכשיו, לשכירות בשין. הערה, יש לבדוק את השכונה והרחוב הספציפי, כי יש ערים רבות בהם יש מכללה אוניברסיטה ויש בהם ביקוש גבוה לשכירות, והביקוש מגיע רק לשכונות מסוימות. אז אוקיי, לפני הערה בואו רגע נסביר מה זה ביקוש גבוה לשכירות. פשוט שיש הרבה סוחרים שרוצים לשכור שם דירות. מרכז ירושלים, מרכז תל אביב, שכונה ד' בבאר שבע, צפון מערב קריית שמונה, אזורים שיש בהם תנועה חזקה של סטודנטים לדוגמה, אבל יש גם אזורים שהם, אל תכלילו מזה על כל העיר. לדוגמה, באזורים מסוימים יש מכללה, דוגמה באמת קריית שמונה היא דוגמה מאוד מאוד קלאסית, אז אתם יכולים להגיד, אז יופי, בקריית שמונה יש מכללה לסטודנטים, אז כל, מה שנקרא, כל אבן שאני אזרוק תפגע, כל מקום שבו אני יקנה דירה להשכרה, אני אוכל להשכיר אותה, זה ממש לא נכון. באזור דרום-מזרח קריית שמונה, קצת סמוך לאזורי התעשייה, זה לא יקרה. יש שם שכירות ביקוש נמוך להשכרה על ידי סטודנטים וסבירות גבוהה שאתם יכולים להישאר עם הדירה לא מושכרת וחבל. אז באמת שימו לב, זה בהתייחס להערה הזאת, צריך לבדוק את השכונה ואת הרחוב הספציפי ולבדוק את הביקוש. הרבה פעמים מה שניתן לעשות זה לשים מודעה באחד מהאתרים, מודעה לכמה ימים, מנת לבדוק מה קורה, כביכול האם מתקשרים, לא מתקשרים, והרי גם ככה אם גיליתם שמתקשרים, אתם תשמרו את האנשים, תשמרו את הסוחרים שהתקשרו אליכם ותוכלו להיעזר וכביכול לשווק להם את הדירה להשכרה לאחר שתקנו אותה, אבל ככה תוכלו לדעת, שימו מחיר, נאמר, לא יודע מה אתם רוצים לבדוק וכמה ישכירו את הדירה שלכם בקריית שמונה, שימו מחיר של 1,500 שקלים, 1,600 שקלים, פחות או יותר כמו שאתם רואים על פי המודעות הנוכחיות להשכרת דירות שם, ותבדקו אותו לשבוע שבועיים, תראו כמה טלפונים אתם מקבלים. שיטה נוספת היא לשאול באמת חברים ששוכרים שם דירה, שיש להם דירות להשקעה, פחות להסתמך על מתווכים, כי יש מתווכים אמינים, אני לא אומר שלא, אבל יש להם אינטרס, אין מה לעשות. אז עדיף להסתמך על חברים ששוכרים שם דירות, שמשקיעים שם ומזכירים דירות, או באמת סטודנטים ששוכרים, וזה מה שצריך לבדוק. זהו, בואו נעבור לסעיף הבא. אוקיי, בשירות שאני מספק אני אתמקד אחר כך, אתמקד קצת בסוף, כאן בגדול רק 2 מילים, אני מספק שירות של ייעוץ חד פעמי או רב פעמי, ליווי ברכישת דירה וגם או ייעוץ משכנתאות, נתמקד בזה כבר בהמשך. נמשיך עכשיו את הכללים של רכישת דירה, 9 כללים לבחירת דירה להשקעה. 5. בדיקת ממוצע שכר חודשי בעיר בהשוואה לשכר הממוצע בארץ. למה זה חשוב? זה חשוב לנו בשביל יציבות השוכר. אנחנו רוצים לראות שהשוכר שלנו הוא בן אדם בעל מצב סוציו-אקונומי בפוטנציאל סביר.
זה הכל. איך אנחנו בודקים את זה? אנחנו נכנסים לוויקיפדיה בדרך כלל, או נעשה כותבים בגוגל ומוצאים את הלינק לוויקיפדיה. לדוגמה, ירוחם, ירוחם, אתם מחפשים שם תחת שכר חודשי ממוצע, משווה לכם את השכר החודשי הממוצע בירוחם מול השכר החודשי הממוצע במשק. לרוב בוויקיפדיה אלה נתונים לא אד הוק, זאת אומרת, אלה נתונים על 2010, 2011, אבל פחות או יותר תראו את הפרופורציות. אם תראו משהו ממש חריג, אז תראו שקצת לא דווקא תמיד כדאי ללכת להשקיע באזור הזה, מסיבה מאוד פשוטה. המקום סוחר שהשכר החודשי הממוצע שלו בפוטנציאל נמוך מאוד מאוד מהשכר החודשי הממוצע בארץ, זה כנראה סוחר שעשויים להיות לו צ'קים חוזרים, או סוחר טיפה בעייתי מבחינת תשלומים חודשיים, ואתם לא רוצים להיכנס למקום כזה. אוקיי, עדיפות לאזור בו יש כבר מספר משקיעים. זה נקודה, עכשיו זו נקודה מאוד מאוד מעניינת, לפני שאני רגע מתייחס לכלי המחקר של גוגל. הרבה פעמים יש משקיעים שיגידו, אני רוצה להיכנס למקום חם, זה תלוי איזה סוג משקיע אתם. אז זה אומר, יש הרבה ביקוש של משקיעים, אז מצוין, אז אני רוצה להיות שם. עכשיו, יכול להיות שאתם תופסים את המקום הזה בפיק, יכול להיות שאתם תופסים אותו בפיק של שיווק, ועכשיו אתם ממש תופסתם אותו בעלייה, ועוד מעט הוא ירד. אז זה אחד. הרבה פעמים, ויש פעמים שרק תפסתם אותו באמת בהתחלה. אז יש משקיעים שאומרים הפוך, אני מעדיף דווקא ללכת למקום שאין בו עדיין משקיעים, כי אני רוצה למכור את הדירה מתי שהמשקיעים יגיעו. אז מאוד תלוי איזה סוג משקיע, אם אתם יותר סולידיים, אז לכו למקום בו באמת יש כבר מספר משקיעים. איך בודקים את זה? זה מאוד מאוד פשוט. יש כלי נהדר, קוראים לו כלי מילות החיפוש של גוגל, אתם פשוט לוחצים בגוגל, כלי מילות החיפוש של גוגל, נכנסים שם אחרי שם כמה מסכים שצריך לעבור, ואתם עושים חיפוש. זה כלי שלמעשה נותן למשווקי AdWords את האפשרות לדעת איזה ביטויי גוגל עובדים ואיזה לא עובדים. עושים את הבדיקה לגבי דירות להשקעה בחיפה, בבאר שבע, שם העיר. כרגע אתם תראו שחיפה ובאר שבע מככבות עם באזור ה-110-120 חיפושים חודשיים. זה יחסית הרבה לערים כאלה. וככה אתם יכולים לבדוק את זה. תראו שיש ערים מסוימות שתרשמו דירות להשקעה באיזו עיר אחרת, ערים קטנות שאין להם ביקוש בכלל. אז זה כלי שאתם צריכים לחשוב איזה סוג משקיע אתם. אתם אומרים, אני מעדיף להיכנס כשאין משקיעים, אני רוצה להיות ראשוני ואני מאמין בכל כוחי באזור ואני יודע שיש שם אינדיקציות טובות, אז עזבו, אז אל תשתמשו בזה, או תשתמשו בזה ותראו שאין הרבה ביטויים שמחפשים, אין הרבה משקיעים שחפשים דירות להשקעה באותו אזור, תלוי בכם. אוקיי, נתון, סעיף מאוד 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 חשוב כשאתם משקיעים. אזור שהבנק מוכן לספק בו משכנתא. למה? הבנק באופן כללי, בנקים לא אוהבים לספק משכנתאות לדירות בקומה רביעית ללא מעלית. דירות אחרונות בקומה רביעית ללא מעלית. למה? הבנק פשוט חושש שהוא לא יוכל למכור את הנכס. באזורים פריפריאליים זה לפעמים אפילו מוחמר, וזה הופך להיות גם דירות עליונות בקומה שלישית בלי מעלית, או שלפעמים הבנק אומר לכם, הוא לא אומר את זה בצורה כל כך מוחלטת, אלא אוקיי, כן נספק את המשכנתא על דירה בקומה שלישית בלי מעלית, אבל לא במימון מלא, זאת אומרת לא במימון מלא שאתם רוצים. אז מאוד מאוד לפני כל אזור שאתם בודקים אותו, לכו לפקיד המשכנתאות שאתם עובדים איתו בדרך כלל, פשוט שאלו אותו, יש לו את התשובות האלה בשלף. יש גם אזורים שפעם הבנקים סימנו אותם, תקופה שלפני שהייתה את עליית המחירים הכל כך גדולה, שהבנקים פשוט לא נתנו להם משכנתאות. המון אזורים פריפריאליים בדרום שהבנקים פשוט אמרו, כאן אנחנו לא נותנים משכנתא, אנחנו מפחדים שניתקע עם הנכס במקרה שצריך לממש אותו. אוקיי, 8. יש עדיפות להשקעה בערים בהם ראש העיר נבחר קדנציה שנייה. בקדנציה הראשונה אין מה לעשות, אין לראש העיר מספיק ניסיון כדי לפתח את העיר עדיין. בקדנציה השנייה הוא יכול וגם מרגיש שהוא צריך להוכיח. דוגמאות מצוינות לזה כרגע הם באמת ראש עיריית באר שבע, שבאמת כבר קלט את המערכת בצורה מאוד מאוד טובה ומתחיל לפתח את העיר, תנופת פיתוח אדירה בבאר שבע, וגם מתחילים לראות את זה בירושלים, שירושלים היא הרבה יותר קשה לתפעול. ברקת בקדנציה השנייה שלו, לדוגמה. יש גם מקרים אחרים, ראש עיר מאוד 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 מוטיבטיבי, מוטיבציה, שהוא כבר קדנציה חמישית ועדיין מפתח את העיר, אבל אלה מקרים נדירים. אני אומר לכם מה הכלל, מה בדרך כלל עובד. תחבורה, מאוד מאוד חשוב. אני יכול
לכם שאני כמעט משקיע אך ורק על פי צירי תחבורה חדשים. יש עדיפות להשקעה באזורים בקרבתם נבנה פרויקט של תשתית תחבורתית חדשה, בהיקף הגדול מ500 מיליארד שקלים לפרויקט. איפה אנחנו בודקים את זה? אנחנו הולכים פשוט או לאתר מע"צ או לאתר משרד התחבורה, תחת פרויקטים של תשתיות לאומיות, פרויקטים של פיתוח תשתיות, תמצאו את זה כבר, ובודקים מתי נבנים שם, איזה פרויקטים נבנים שם ומה התקציבים שלהם. מי רשום ליד כל פרויקט, מה התקציב שלו, שבו הוא נבנה, זה הכל. למה זה חשוב? בסופו של דבר, בואו ניתן דוגמה אחת. בירושלים היום נבנה כביש בגין דרום, בתקציב של 1.1 מיליארד שקלים. בגין דרום הולך ממש לשנות את הגישה לאנשי גילה וגם לאנשי גוש עציון, ממש יקצר להם את זמן ההגעה בין 15 דקות ל-20 דקות מהמצב הנוכחי כיום, שבו הם תקועים בפקקים, יורדים לצומת פת ונתקעים שם בפקקים של עד 20 דקות לפעמים, ופשוט יוביל אותם משכונת גילה סטרייט תוך 5 דקות ליציאה מירושלים. זה מה שבגין דרום יעשה להם, וזו השפעה מאוד מאוד משמעותית לתושבי גילה ולתושבי גוש עציון. אז יש לקחת את זה בחשבון. יש גם פרויקטים של תחבורה שלא תמיד יעזרו. דוגמה, כרגע הולכים לבנות פרויקט עצום בתחבורה, בתחום התחבורה, בירוחם או על יד ירוחם, מביאים את הרכבת, מחברים את הרכבת שתוביל את אנשי הקבע לעיר הבה"דים לצומת הנגב, לפי מה שלפחות אמרו אנשים כרגע בירוחם, הרכבת המתוכננת תגיע לצומת הנגב בלבד. אז זה אומר שיש מרחק של 8 קילומטרים מירוחם לצומת הנגב, אז זה קצת ישרת את תושבי ירוחם, אבל לא בצורה אופטימלית. אז צריך גם להפעיל כאן לוגיקה. זה כאופן, ככלל, להתייחס לזה מאוד, אבל להסתכל באמת לאן מחובר אותו ציר תחבורה, והאם הוא באמת תורם לאותם אנשים שאליהם הוא מגיע, לאותם שכונות שאותם הוא אמור באמת לשרת. אוקיי, זה לגבי זה. הלאה, אנחנו נמשיך, נמשיך לסעיף הבא, איך להשיג מחיר טוב ברכישה. אוקיי, אם עובדים עם מתווכים, אז לבקש מהם לראות רק נכסים שהם בבלעדיות. זה כלל העבודה עם מתווכים. אין לכם עניין לראות נכסים שהם לא בבלעדיות, מסיבה פשוטה שהנכסים האלה יתפרסמו בשוק. מישהו מוכר ולא רוצה בלעדיות, תפרסם את הנכסים האלה ביד 2, אתם פשוט תראו את זה, מאוד מאוד פשוט. אוקיי, עדיפות לנסות לרכוש דירה מתווך לא מנוסה. למה? ניתן לשאוב יותר מידע מתווך לא מנוסה מאשר מתווך מנוסה. מתווך מנוסה יש לו אינטרס לפעמים למכור את הדירה ביותר יקר בשביל הלקוח שלו. הלקוח שלו הוא המוכר, אז הוא בא לשרת את המוכר ולעזור למוכר למכור את הדירה שלו ביותר יקר. זאת אומרת שהוא לא תמיד יספק את כל המידע לקונה, או לא ייתן לו את כל המידע שהקונה מבקש, אלא רק את מה שהוא צריך. זאת אומרת, לשמור את הקלפים צמוד אליו לחזה. ומתווך לא מנוסה, לא מכיר את כל הטקטיקות, איך למקסם את ערך הדירה של המוכר, ולכן ניתן לשאול ממנו יותר מידע. פשוט אפשר להגיד לו, תגיד, כמה הצעות מחיר הגישו כבר על הדירה? איזה הצעות מחיר הגישו על הדירה? בכמה? והוא יגיד את זה הרבה פעמים. הוא יגיד את זה כיוון שהוא לא כל כך מיומן עדיין, וזה נותן לכם המון כלים. המון כלים, בייחוד בנושא של המיקוח כמובן. אוקיי, שוב, בהקשר באמת לסעיף 2, לבקש מהמתווך שיגיד לכם בכל פעם שיש הצעת מחיר לרכישת דירה, ומה סכום ההצעה? זה מאוד מאוד חשוב, מה סכום ההצעה? ואז אתם יכולים באמת לשחק עם זה ולעבור ל4, לאחר שהצעות המחיר האחרונות שהגישו רוכשים אחרים כבר לא רלוונטיות או לא התקבלו, הצעת מחיר לא התקבלה, יש לחכות שבוע לפחות, ואז להציע את ההצעה שלכם לזמן מוגבל של שבוע. מאוד מאוד פשוט. למה? זה עבודת פסיכולוגיה קצת של המוכר. אתם אומרים, הרי בסופו של דבר, ההצעה, המוכשים אחרים הגישו הצעות. כבר שבוע עוד אין לו הצעה, ויכול להיות שהקונים שהגישו את ההצעות כבר התקררו בינתיים, ויאללה, עכשיו אנחנו נגיש את ההצעה שלנו. למה לזמן מוגבל של שבוע? מאוד פשוט. להכניס את המוכר לקיר, להכניס את המוכר לאיזשהו מסגור מסוים, להכניס אותו ללחץ, פשוט להשית את הלחץ עליו. אתם אומרים לו, תשמע, כדור אצלך אבל רק לשבוע.
אם תמתחו את זה חודש, אז מה המוכר יגיד? אוקיי, אני מנסה למקסם את ההצעה שלכם. ילחץ על כל המתווכים, להביא לו עוד אנשים, ילחץ על השוק, על מאגרי מידע, אתם נותנים לו שבוע. אתם אומרים, אנחנו יודעים שהמצב כרגע יבש, אתם יודעים, אתם לא אומרים למוכר, יודעים שהמצב יבש, אז אנחנו רוצים לתת לך הצעת מחיר של שבוע, אנחנו נותנים הצעת מחיר של שבוע, אז המוכר כביכול נמצא במצב שבו הלחץ עליו, וסיכוי מאוד גבוה שהוא יסגור אתכם תוך השבוע הזה, כי הוא אומר, יש אולטימטום. אולטימטום תמיד מלחיץ אותם. זה לגבי זה. אוקיי, נעבור לשלב הבא. שלב הבא, איך מנהל את השקעתנו. אוקיי, תראו, רכישת דירה להשקעה, מחקר רוכשים רבים, לאו דווקא מהסיפור של באמת הרכישה עצמה. הרכישה עצמה היא דבר שמתגברים עליו, יותר מהסיפור של השוטף, של התחזוק וניהול השוטף. באמת, חוסר אפשרות לניהול שוטף של הנכס מרחוק, התעסקות עם מציאת סוחרים כל שנה, איך באמת נסמוך על הסוחרים שלא יחריבו לנו את הנכס. לא פשוט, דברים לא פשוטים. ואנחנו הולכים ללמוד איך אנחנו מנהלים את זה כבר בשקף הבא. דרך אגב, באמת, אם אתם אוהבים את המצגת, אני מאוד מאוד אודה לכם, אם תוכלו לשתף אותה עם חבר אחד שמתעניין ברכישת דירה, אני ממש אודה לכם. אוקיי, עקרונות לניהול נכון של דירות להשקעה. אז אחד, סטודנטים. עדיף לחפש סוחרים שהם סטודנטים, שזו לא הדירה הראשונה אותה הם סוחרים. עדיף שיהיה להם ניסיון בהשכרות. אוקיי, משפחות. לבדוק למה הם מעוניינים לשכור את הדירה. באזור, למה מעוניינים לשכור דירה באזור בו הרבה יותר כדאי לרכוש מאשר לשכור. אוקיי, בואו אני אסביר את הנקודה הזאת. מה זה אומר? נאמר, קחו לדוגמה מקום כמו ערד. יכולים למצוא שם נכסים ב-300-350 אלף שקלים, טיפה יותר. אתם אומרים, רגע, משפחה צעירה, עם הון עצמי, כיום לא צריך הרבה הון עצמי בשביל משפחה זו דירה ראשונה שלה, כדי לקנות דירה ב-300 אלף שקלים, צריך 75 אלף שקלים. אם הדירה שווה 400 אלף שקלים, אז צריך 100 אלף שקלים, שזה למעשה רק רבע מהסכום של הדירה. אם אין להם את הסכום הזה, או אם אין להם לגרד את הסכום הזה, זה קצת מעורר איזה חשד. אתם אומרים, רגע, אם אין להם את הסכום הזה, חודשי הבן אדם, במצב סוציו-אקונומי כל כך לא טוב, שאני לא רוצה אותו בתור סוחר. בסופו של דבר, אתם רוצים סוחרים יציבים, אתם רוצים שקט תעשייתי. עכשיו, אז מה? אז אתם צריכים לשאול אותם. תגידו, למה אתם מעוניינים לשכור כאן דירה? אם זה משפחה צעירה, לדוגמה בערד, דוגמה פשוט שהתעסקתי איתה לאחרונה הרבה, הם צריכים להגיד לכם, תראו, יהיה לנו הון עצמי נמוך. הגיוני, משפחה בתחילת דרכה, אנשים בגיל 27, 28, 30, אין הון עצמי נמוך, אבל תלושי השכר שלנו יציבים וסבירים. תראו שתלושי השכר שלהם טובים, יכולים לעמוד לפרנס את ההוצאות שלהם, והכל בסדר. זה ההסבר פחות או יותר היחיד שהתקבל על הדעת, במידה ומדובר באזורים כאלה, ובמשפחות בעלות שאין להם את ההון העצמי, אבל באזור שלהם באמת כדאי הרבה יותר לרכוש מאשר לשכור. עכשיו, כל תשובה אחרת תעיד על חוסר יציבות כלכלית מספקת, ואתם לא תרצו סוחרים כאלה. עכשיו, לפני בחירת סוחר, תבקשו ממנו תלושי שכר אחרונים, לפחות 2, על מנת לבדוק את היציבות שלו. פשוט מאוד, לבחון שהכנסתו הפנויה, הכנסה נטו, שהסוחר תספיק גם לשכירות וגם להוצאות האחרות. עכשיו, קצת לגבי באמת סטודנטים, אני הגעתי גם למשפחות, לא פחות התמקדנו בסטודנטים. סטודנטים זה סוחרים שבמקרים רבים לא הם משלמים את שכר הדירה שלהם, אלא ההורים שלהם שהם הרבה יותר יציבים, כלכלית. ולכן הם נחשבים סוחרים כלכלית יציבים, כי הם סוחרים שבאים עם גב. זה לא הכסף האחרון שלהם. עכשיו, עם זאת, לא לקחת סטודנטים שזו הדירה הראשונה אותה הם סוחרים. ועוד המלצה קטנה, לא לקחת סטודנטים שבאים לכם להשכרת הדירה עם כל המשפחה שלהם. סוחרים שזו הדירה הראשונה שלהם בדרך כלל יגיעו עם אבא ואמא, הרבה פעמים לשני הצדדים. אתם לא צריכים את הכאב ראש הזה, אתם צריכים להתעסק עם הסוחר בלבד, לא להתעסק עם כל המשפחה שלו, אתם לא צריכים מיליון מקבלי החלטות. בסופו של דבר אתם עובדים מול הסוחר, לא רוצים הרבה בלגן. אנשים שאין להם ניסיון בהשכרות, בסופו של דבר לא כך ידעו איך להתנהג מול השכרה הראשונה. הם ידרשו הרבה יותר מדי דברים,
זה לא אומר שאל תהיו משכירים פיירים, תהיו משכירים פיירים ואפילו מעבר לזה. אבל אתם צריכים, עדיף לכם מישהו ניסיון, כמו כל דבר בחיים. אוקיי, 2. עדיף לקחת ביטחון מספיק נזיל בגובה הנזקים הצפויים העשויים להיות בדירה. בדרך כלל קשה לכמת את זה בכסף, אבל ככלל אני יכול להגיד לכם, נאמר באזורים פריפריאליים, באר שבע, ערד, קריית שמונה, כדאי לקחת סכום של חודש-חודשיים שכירות, זה מספיק. באזורים של ירושלים, בגלל שהשכירות גבוהה, גם תל אביב, חודש שכירות, זה גם בסדר. בסופו של דבר, תסתכלו גם על הסוחרים, לרוב זה לא אנשים שרוצים להחריב דירות, לרוב זה אנשים שבאים לשכור את הדירה וזה הכל. אוקיי, כלל שלישי, זה קצת יפגע בכם במחירת הדירה, תכף נדבר על זה, אבל כדאי מאוד לעשות את זה. יש לקחת מחיר שכירות הנמוך ב-10% מתחת למחיר השוק. למה? כדי לאותת לסוחר שאנחנו באים לקראתו במחיר. מאוד פשוט, לא להיות חזירים. כי צעד זה יוצר באמת שיתוף פעולה לטווח ארוך, אמון, ויגרום לשמור על הדירה יותר. מאוד מאוד פשוט. למה זה יפגע לנו במחירה? כיוון שמשקיע שקונה את הדירה, הרבה פעמים משקיע, זה יהיה משקיע, אם זה רוכש למגורים פחות משנה, אבל אם זה משקיע, יגיד, תראו, אני יכול לקבל כאן שכירות יותר נמוכה, בפוטנציאל זה אני מוכן לשלם לכם פחות. אז נכון, זה קצת יפגע, לא תמיד זה משנה לכל המשקיעים, למרות שמתווכים אומרים את זה, וזה באמת יוצר לכם שקט תעשייתי יותר גדול, אז שווה לעשות את זה. אוקיי, נמשיך, לגבי השירות שלי נגעתי מקודם. אוקיי, נעבור, נדבר על זה קצת אחר כך. מי שרוצה, דרך אגב, הטלפון כאן רק לא ברור, ליצירת קשר איתי זה 050-5810-690 ישראל. אוקיי, אנחנו נמשיך למצגת, אוקיי, עדיין עקרונות לניהול נכון של הדירה, עיקרון 4. עדיף לסגור על מחיר יותר נמוך לטווח של 2 מאשר לסגור על מחיר גבוה ולחפש סוחר לשנה הבאה. שוב, עיקרון של שקט תעשייתי, הרבה פעמים אתם יכולים להגיד, אם אתם חוששים, שימו אופציה לשני הצדדים. אני לפעמים לא מפחד ואומר, אני שם אופציה לצד השני, רוצה שהסוחר יישאר אצלי לטווח רחוק. אם אתם חוששים, שימו אופציה שלכם תוך שנה להחליט אם כן לקחת את הסוחר, וגם הוא לצידו יחליט אם הוא רוצה להמשיך את השכירות. אופציה שווה. עכשיו, זה מאוד מאוד תלוי, רק סתם לסבר את האוזן, במדינות אחרות, מדינות יותר קראו לזה מערביות, גרמניה לדוגמה, סוחר דירה לכל החיים. זאת אומרת, האופציה היא מוקנית מתוקף החוק של המדינה. רק להראות לכם כמה אנחנו קצת שונים מהם, אבל זה בסדר. כל מדינה וההתנהלות שלה מבחינת השכרות. אוקיי, ניהול לתיקונים בנכס. גם יש את אתר מדרג או את no problem. נראה לי שמדרג טיפה יותר חזק ממנו, זאת אומרת, יותר חזק זה אומר יותר בעלי מקצוע. מה זה אומר שני האתרים האלה? זה אלו אתרי דירוג של בעלי מקצוע. אתרים שיש בהם אינסטלטורים, שיפוצניקים, חשמלאים, אנשי מזגנים, טכנאי מקררים, מה שאתם לא רוצים. אתם פשוט בודקים בתוך אתר מדרג מה השירות שאותו אתם מחפשים, באיזה עיר. לדוגמה, אתם רוצים טכנאי מזגנים בצפת, אתם הולכים לצפת, מחפשים טכנאי מזגנים, רואים את הדירוג, כמה אנשים דרגו, מה הציון המצטבר שלו, זה משקלל את המחיר, את השירות שלו, את הזמינות שלו, את כל הדברים, ומתקשרים אליו. למה זה טוב? מכיוון שלאותו בעל מקצוע, אותו טכנאי מזגנים, יש אינטרס לשמור על השם שלו. הוא יודע שכבר 13 אנשים דרגו אותו בציון ממוצע של 9.9, הוא רוצה להמשיך לשמר את הציון הזה, ולכן הוא יהיה מאוד שירותי ומאוד אדיב. יש מישהו שמפקח עליו כביכול, זה אתר אינטרנט שממנו הוא מקבל את הפרנסה שלו, וזה מאוד חשוב. אוקיי, נמשיך הלאה. כן. אוקיי, נושא נוסף, איך להעלות את התשואה בדירות להשקעה. תראו, בחיפוש אחת דירות, תקף פעמים רבות בדירות לא משופצות שמניבות תשואה נמוכה, אבל לא כדי לפסור אותה על הסף. למה? דירה לא משופצת מניבה, תשואה של 6%, יכולה להפוך בקלות דירה מניבה תשואה של 7%. היום זה כמעט לא קיים, 6-7, אלא יותר 5.5, 6.5, אבל אלה הם כן הולכים לאזורים, ממש פריפריאליים. איך? תראו, השקעה של 20,000 שקלים בשיפוץ קוסמטי, באמת, שלפעמים עדיף להיעזר רק אפילו בשעת ייעוץ ממעצב פנים טוב, זאת אומרת שיש עליו המלצות, יכולה לעשות פלאים.
הוא יגיד לכם איפה לשים את הצבע, איך לשים, מה לשים, איפה להזיז, בלי אפילו לשבור קירות, יגיד לכם באיזה דברים להשקיע כדי שזה יראה ממש ממש טוב, ואז זה ממש יעלה את השכירות באמת בסכומים של 250 עד 500 שקלים, שזה מגלם תשואה חודשית של 0.5% עד 1%. שוב, מה זאת תשואה? שכירות חודשית כפול 12 חודשים, חלקי מחיר הדירה. עכשיו, זה מאוד מאוד חשוב הנושא הזה. היום, אני יכול להגיד לכם רק הערה אחת לגבי זה. אתם לרוב תמצאו את הסוגיה הזאת שהמחיר של דירות לא משופצות נמוך יותר מדירות משופצות באזורי פריפריה או באזורים בהם הביקוש טיפה יותר חלש מאשר במרכזי ערים. במרכז ירושלים, מרכז תל אביב, אתם תראו שלמרות שיש הבדל עצום ברמת הגימור של הבית, או בית משופץ או בית לא משופץ, המחירים שלהם כמעט שווים, מכיוון שהביקושים שם כל כך חזקים. אז באמת תמצאו את ההבדלים האלה יותר באזורים פריפריאליים, או גם בפריפריה של הערים, שכונת גילה, פסגת זאב, אם זה ירושלים, תל אביב, זה עזרא, שכונת התקווה וכדומה. אוקיי, לפני שממשיכים הלאה, אם באמת אהבתם את המצגת, עד כאן, אני ממש יודע לכם, תוכלו לשתף אותה עם חברים שמתעניינים ברכישת דירה, מאוד יעזור, תודה רבה. אוקיי, נושא אחרון למעשה במצגת הזאת הוא הפתרון האידיאלי באמת היום לזוגות צעירים. תראו, אני מארגן קבוצות קנייה בירושלים, אבל לאחרונה אני יכול לומר לכם שכמעט אני לא יכול לארגן קבוצות קנייה למשפחות צעירות או לזוגות צעירים יותר נכון. למה? מכיוון שהמחירים כאן כבר עלו מעל הממוצע של 1.5 מיליון שקלים, ולרוב אני מוצא את עצמי מתעסק, וזה בסדר גמור, אבל עם משפרי דיור, פחות עם זוגות צעירים. ולכן אני אומר לכם, הזוגות הצעירים, משפחות צעירות, שדירה להשקעה זה הרבה פעמים הפתרון האידיאלי לזוגות צעירים. מאוד מאוד פשוט למה. לרוב המכשול העיקרי, ומדברים על זה הרבה באמת בכל הפורומים הכלכליים בארץ, המכשול העיקרי זה ההון העצמי. לא תמיד יש את ההון העצמי המספיק בשביל לרכוש דירה בעיר. באתם מעוניינים, איך אתם רוצים לגור בירושלים, רוצים לגור בנחלאות, אחלה אזור. אבל צריך שם לקנות דירה ב2 מיליון שקלים, וההון עצמי שנדרש הוא 500,000 שקלים, ולא רק זה, גם ההחזר המשכנתא שתקבלו יהיה עצום, החזר משכנתא שמבוסס על משכנתא של 1.5 מיליון שקלים. אז האלטרנטיבה היא בסופו של דבר לקנות דירה להשקעה. עכשיו, דירה, אם באמת, יש כאן מספר טעמים. אחד, מאוד פשוט, אם התשואה של דירה להשקעה תהיה גבוהה מ5.5%, אפילו היום כבר מ5%, בגלל שהריביות נמוכות, נקבל שכירות שגבוהה מההחזר החודשי של המשכנתא. ולכן כל חודש יישאר בינינו סכום כסף שחסר לי קצת את השכירות, טיפה את השכירות החודשית של שלהם בעיר מגרון, אבל בעיקר יחסה את המשכנתא שלנו. סתם דוגמה, נקבל שכירות של 3,500 שקלים, המשכנתא 3,000 שקלים, ואז יישארו לנו עוד 500 שקלים, שאיתם נוכל טיפה לחסות קצת מהשכירות שאנחנו משלמים היום. זה יתרון אחד. 2, במידה ורכשנו דירה להשקעה, על פי הקריטריונים שהוצגו קודם, ערך הדירה יעלה עם הזמן. היות שמשקיעים יתחילו לרכוש דירות במיקום בו התשואה היא גבוהה, ואז המחיר של הדירה יעלה. עוד פעם אני אחזור להסבר הראשון, תקנו דירה במקום בו התשואה היא 6%, התשואה תהפוך להיות 4%, ואז העליתם את ערך הדירה שלכם ב-50%. שוב פעם, חישוב קטן שחשוב לדעת, איך גוזרים מה המחיר של הדירה ביחס לתשואה, לוקחים את השכירות, מכפילים ב-12, מחלקים בתשואה, זאת אומרת אם זה 6% אז 0.06, ורואים מה המחיר. ואם אתם רוצים לחשב על פי המחיר הנוכחי, מה יהיה, על פי השכירות הנוכחית, סליחה, מה יהיה ערך הדירה בתשואה של 4%, לוקחים את השכירות הנוכחית, 3,000 שקלים, כפול 12, חלקי 0.04, מקבלים את המחיר של הדירה הנוכחית. תראו שההבדל של הדירה שאם אתם קונים אותה ב6% ומוכרים אותה ב4%, תראו שהערך שלה ישביח את עצמה ב50%. אוקיי, זאת המצגת להיום. מקווה שנהנתם, מקווה שהחכמתם, מקווה שהיא עזרה לכם. אם כן, נודה לכם מאוד אם תשתפו אותה, תשלחו אותה לחברים, תפיצו. קצת לגבי השירות שלי, אם אתם תזדקקו לו, תראו, בסופו של דבר מה שאני מספק זה 3 שירותים עיקריים, או אפילו אפשר
לומר שזה שני שירותים עיקריים. שירות אחד, ליווי מלא ברכישת דירה, או ליווי ברכישת דירה. שירות שני, ליווי או ייעוץ משכנתאות. ייעוץ משכנתאות ברמה הבסיסית שלו, מה שהוא מספק לכם זה מספר יתרונות. קודם כל, חיסכון עצום במיקוח מול הבנקים וחברות הביטוח למשכנתה. אני כל חודש מוציא בערך 3 משכנתאות לרוכשים. יש לי תנאי מיקוח מאוד מאוד טובים מול ריביות הבנקים, מול הבנקים בכלל, עמלות דמי פתיחת תיק, כל הדברים הללו. 2, אני יודע לאיזה פקידי משכנתאות להפנות אתכם, על מנת שאלה יתפעלו את התיק מהר, לא ימשכו לכם זמן, אז זה מאוד מאוד חשוב. וגם יודע איך לגמור את התהליך הזה במינימום זמן, במקסימום תועלת מבחינתכם ובחיסכון של לפחות עשרות אלפי שקלים. והשירות שלי הוא במחיר קצת יותר נמוך ממחיר השוק. אני בכוונה משתדל לעשות זה. אני יודע שאני עובד עם אוכלוסייה אני לרוב עושה את השירות הזה זוגות צעירים, משפחות צעירות, למרות שיש גם משקיעים שרוצים קצת לחסוך זמן ומעדיפים לקחת את השירות הזה. נושא של ליווי ברכישת דירה. קודם כל, את הנושא של ליווי ברכישת דירה אני מצמצם לשני סגמנטים, תקראו לזה, שני פלחים. אחד, ייעוץ ראשוני ברכישת דירה, שזה מאוד פשוט. אנחנו בודקים מה הצרכים שלכם, אזורים פוטנציאליים לעליית מחיר, מה אתם רוצים בדיוק, מה התפיסות סיכון שלכם, על פי זה מתאים לכם את ההשקעות בנדל"ן, איפה להשקיע, נותן לכם ממש הדרכה מלאה, ייעוץ של שעתיים, מסכם וממצה, אפשר להזמין כמובן ייעוצים נוספים על בסיס חד פעמי, או לקחת ליווי מלא ברכישת דירה, שזה איתור דירה שמתאימה הצרכים שלכם, בדיוק בהתאם לתמהיל ההשקעה עדיף עליכם, תמהיל הסיכון שאתם מוכנים לקחת, ניתוח כדאיות של הרכישה, כולל ליווי בעבודה מול מתווכים, עורכי דין, משא ומתן לרכישת דירה, ליווי בלקיחת המשכנתה שנכלל כאן, עבודה מול שיפוצניקים מעצבי פנים, עד להשכרה או מחירה של הדירה. אוקיי, אם יש לכם שאלות, חשוב מאוד, יש לכם שאלות, יש לכם חוות דעת, תגובות, פשוט תרשמו לי כאן למטה בתגובות.